גלן, סגירה יפהפייה לנועם מלאי. יש לו. נחשב בעבר לאחת ההבטחות הגדולות. לאיש חופשי. פציעה של שירן גבוהה. לאיש מוותר על הזריקה, הולך עם החדירה. נועם לאיש. לאיש רוצה נורא לזרוק שלשה. הנה היא מגיעה. עם העבירה. רגע. בוא נצחו אותי משלוש. ואז לוקח את הרימונד ורץ. לאיש עם עוד שלשה. יפה. נראה את זה לליפשיץ. הנה, לאיש עולה על החסימות. בשביל זה הוא כאן. שלושה על שניים. גלן מוביל את המתפרצת ללאיש שעוצר מחוץ לקשת. נועם לאיש. עוד וחצי לסיום. ליפשיץ. לאיש עוצר שתי רגליים. קולע. שלו קופץ החוצה בלייש על הריבאונד עם הרבה ביטחון. עכשיו נועם לייש, אף אחד לא עוצר אותו, הוא הולך לבד. הנה מסירה יפהפייה לייש. נותן את זה לניר לייש. עוד חדירה של רמת גן גבעתיים, ובפעם השלישית טל. הוא יודע שהוא יצטרך את רלפורד גם בעמדה מספר אחת. לאיש בשמאל! טל מחזיר לליפשיץ, עוד מסירה לפינה, לאיש מרים שלשה ופוגע! שבע נקודות. איזה מהלך שמסתיים אבל בהחטאה של עינה מירם. חבל מאוד עבור רחובות. לאי, שתי אליה ורמת גן. עם מדן. לאיש, שמירה, בום! שלא נכנסת, ניר על הריבון בהתקפה, מאבד, כמעט מאבד. לאיש, בורח לשלשה, את זה הוא אוהב, הנה זה למה. סימן את מה שעומד לבוא, הוא אמר, יש ימים כאלה לקבוצות, כן. שזה יכול לקרות, לא, אין ימים כאלה. אין... כדור יוצא
רמת גן עם לייש, לוקח את השלכה. לייש לוקח עוד זריקה מחוץ לקיר. לא רק הגנה, גם בתקפה, משחקים כדורסל. לייש. חודר, יופי של סל של נועם.